שלום לכל תלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 15 בפרק אנגלית 2 בבחינת אביב 2020. בואו נקרא. The main purpose of the third paragraph is to describe. אוקיי. אז בעצם יש לנו פה איזשהו סיפור בפסקה השלישית על ההופעה, על ה... Performance began with the grand entry in which a horseman carrying American flag trotted into the arena. יש פה איזשהו מהלך אירועים, ואז אנחנו בעצם רואים the first time in history that a supreme sovereign of the British Empire had honored the colors of the former British colony. בסדר? אז בעצם כשאנחנו שומעים פה את the first time in history, אנחנו בעצם מבינים שמדובר פה באיזשהו אירוע היסטורי שקרה במהלך ההופעה. ולכן נסמן לתשובה מספר 3.